אנחנו עושים שלום לכולם, אחר צהריים סלש ערב נעימים. שומעים אותי? תנפנפו ככה שאני אדע. איזה כיף לראות את כולם. היום זה בעצם סיומו של תהליך שנמשך, אני חושבת, כמעט שנה, מאז שמיכאלה ינקו פנתה אליי והעלתה את ההצעה לנצל את הפלטפורמה של הזום לסדרת הרצאות, או דיברנו גם על אפשרות של יום עיון, בנושא של מרסל ינקו ומורשת הדאדה. אני פניתי וניצלתי שני ידידים קרובים שלי, את פרופסור מיכאל פינקנטל מהאוניברסיטה העברית, שאנחנו כבר שנים מנסים לארגן משהו ביחד, ודוקטור רונית מילאנו, שהביאה את כנדוניה גם את החסות של אוניברסיטת בן גוריון בנגב, וביחד נפגשנו שבוע אחרי שבוע, גיבשנו איזשהו רעיון, חילקנו אותו לשלושה חלקים, כל אחד דאג להביא את האנשים שלו, לגבש איתם, ולאט לאט הגענו ליום הזה. אני מזמינה בראש ובראשונה את היוזמת, את מיכאלה מנדה ינקו, לכמה מילות ברכה.
בבקשה. תודה רבה, ברוכים הבאים כולם. אני רוצה באמת קודם כל להודות לרעיה זומר ולצוות מוזיאון ינקו דדה, לפרופסור מיכאל מפינקנטל מאוניברסיטה העברית בירושלים, ולדוקטור רונית מילאנו מאוניברסיטת בן גוריון שבנגב, על כל היוזמה והעזרה והחשיבה המשותפת. אני אגיד ממש שתי מילים. האמנות המודרנית לא הייתה קיימת כפי שהיא קיימת, וגם לא האמנות העכשווית, בלי תנועת דאדה. והאוסף ההרצאות הזה הוא הזדמנות בשבילנו להבין יותר את המהות של תנועת דאדה, את המהות של העשייה האמנותית של סבא שלי, ואת הרלוונטיות שלהם לאמנות עכשווית, שזה ככה החוט השני שאנחנו מנסים להעביר בתוך ההרצאות. יש לנו את הפריבילגיה באמת לארח פה אנשים מכל העולם ומהארץ, ואני מקווה שיהיה לכם מעניין. תודה רבה. תודה מיכאלה, אני בינתיים מעלה את המצגת. בעצם מה שאני רוצה עכשיו לעשות זה די בקצרה לספר לכם מה הולך בעצם לקרות בשבעת המפגשים הבאים עלינו לטובה. ואני אעשה את זה ככה במהירות דרך כמה תחנות בחייו של מרסל ינקו, כי ההרצאות לא מכסות את כל ההיסטוריה של ינקו, להפך, בעצם רק שני שליש מהמפגשים עוסקים ישירות ביאנקו, והשליש האחרון עוסק במורשת. אז אם נתחיל ביאנקו שנולד ברומניה, וכבר בהיותו נער בגימנסיה הוא ייסד קבוצה ראשונה, קבוצת סימבולול, הסמל, וביחד הם הוציאו כתב עת. אתם יכולים פה לראות במרכז את מרסל ינקו, ובתמונה מופיע גם טריסטן צרה. העבודות המוקדמות שמוצגות גם אצלנו בצוגת הקבע הם אל של ינקו הנער ודיוקן של הצייר דוידסקו. את הדיוקן העצמי הוא עשה בגיל 16, ודוידסקו עבודה מגיל 17. ב-1915 מרסל ינקו מגיע לציריך כדי ללמוד אדריכלות במכון הטכנולוגי בעיר, ושם ב-1916 באמצע מלחמת העולם הראשונה הוא מגיע לקברי וולטר, וזה בדיוק הנקודה שאנחנו מתחילים את המסע, ויש לנו שתי הרצאות שנוגעות בזה, אחת היא של פרופסור פינקלטל, והאחרת היא של דוקטור פרנסיס נאומן מניו יורק, שהיה אמור להיות היום, אבל לצערנו הוא יסגור את המפגש, הוא לא יכול היה להיות היום. כל הסיפור של דאדה יידון במפגש הזה, הוא במפגש המסכם. ינקו חזר בתחילת שנות ה-20 לרומניה, ושם לצד יצירה בתחום הציור, הוא גם תכנן, יחד עם אחיו יש לציין, שורה של בניינים, כמה עשרות בניינים מודרניסטיים בבוקרשט. בנושא הזה תהיה לנו הרצאה של פרופסור מריה זכריאדה, והרצאה נושקת לנושא ייתן פרופסור יון אגוסטין, שני האורחים שלנו מרומניה. ההרצאה של אגוסטין תהיה בשבוע הבא ביום שלישי, וההרצאה של פרופסור זכריאדה תהיה שבוע לאחר מכן, אבל ביום רביעי. אנחנו מאוד רצינו שהכל יהיה ביום שלישי, אבל זה לא לגמרי הסתדר לנו.
יש לנו עוד עבודה מתקופת רומניה, עבודה נוספת שמוצגת גם היא במוזיאון. בסוף 1940 התרחש פוגרום בוקרשט, ויאנקו עשה את הדבר החכם ביותר, הוא לקח את המשפחה שלו ועל הארצה, הוא הגיע בראשית 1941 לארץ ישראל, והיצירה שלו באותה שנה, באותם שנים השתנתה, הוא חזר לציור פיגורטיבי, אבל הוא כל הזמן נשק למופשט, וההרצאה שדוקטור אליק מישורי ייתן ביום שלישי השמיני לשישי, תדבר על הפרק החשוב של אופקים חדשים. עבודות שיאנקו, עבודה נוספת שמוצגת במוזיאון שיאנקו עשה בשנים הראשונות של הקמת המדינה, שנות המאבק. במקביל, בתחילת שנות ה-50, יאנקו עבד במחלקת מחקר וסקר של משרד ראש הממשלה, והוא ניהל מאבק לשימור החורבות של הכפרים הערבים. על הנושא הזה, ובמיוחד על נושא עין הוד, תדבר דוקטור עירית פופר, עירית קרמון פופר, שעשתה בנושא הזה את עבודת הדוקטורט שלה, ופה אנחנו יכולים לראות צילום של עין הוד וציור שיאנקו עשה. עוד כמה צילומים של עין הוד בימיה הראשונים. השנים האחרונות של יאנקו זה שנים פוריות מאוד, סדרות של עבודות, וכמובן שאי אפשר שלא להזכיר שני ציוני דרך מאוד חשובים. הראשון הוא כמובן קבלת פרס ישראל ב-1967, וב-1983, קצת פחות משנה לפני מותו, זכה יאנקו לחנוכת מוזיאון יאנקו דאדה, וכאן אנחנו רואים את הצילום שלו עם נשיא המדינה דאז, חיים הרצוג. מכאן אני עוברת במהירות לפרק השלישי של המפגשים שלנו, וזה פרק רוח הדדה. בנושא הזה יהיו לנו שלושה דוברים. אני לא מתכוונת ולא יכולה להתייחס למה שהם ידברו, אבל אני כן יכולה להציג לכם מספר דוגמאות של מה שאנחנו עשינו. היה לי מאוד קשה לצמצם את זה בארבע שיקופיות, ולכן אתם יכולים לראות כמה ציוני דרך, באמת פורצי דרך. מימין פרויקט הבור, שבא במסגרתו קבוצת תו. אנחנו מאוד אוהבים להתעסק עם קבוצות, כי זה מזכיר לנו את הקבוצה הבסיסית שהיא הדדה. קיבלה מאיתנו את הזכות לפתוח את רצפת המוזיאון ולחפור בה במשך מספר חודשים. את הבור הזה אנחנו שימרנו, כמה שנים לאחר שהסתיימה התערוכה ב-2004, פתחנו אותו שוב, והיום זה חלל צוגה. משמאל אתם יכולים לראות את אחד מהרבה הרבה פרויקטים משותפים שעשינו עם האומן האוונגרדי שהלך לעולמו לפני מספר שנים, חוניה מעגל. פה זה דוגמה למה שאנחנו, כשאנחנו רוצים להשתולל, מה אנחנו עושים. כן, כל הרצפה הייתה מכוסה בדשא סינתטי, וכדי להיכנס לחלל הצוגה, היית צריך או לעבור דרך בריכת מים, או לקפוץ על גג של, על גב של מישהו שהתנדב לשכב על הרצפה, כן. בנושא הזה ידברו, כן, דוקטור תהילה שדה תדבר על ההקשר של העבודות של יעל ברטנה לדדה, דוקטור רונית מילאנו תדבר על הקשר של דמיאן הרסט, כן, זה דוגמאות של שלושה אומנים שעובדים ברוח הדדה, וההרצאה האחרונה תהיה של דוקטור ניסים גל, שתתייחס לפיליפ רנצר. שתי השיקופיות האחרונות מציגות את מה שאתם יכולים לראות היום במוזיאון, כשאתם נכנסים, מקדם את פניכם רמזור
יצירתו של בלו פיינרוש. פיינרוש הוא דרך אגב היה אחד האומנים הראשונים שהציגו כשנפתח המוזיאון. הרמזור הזה יש לו אור אדום שבו כתוב no money, ואור ירוק שבו כתוב money, וזה כל כך אקטואלי גם היום. וכפי שאתם רואים, הדוגמה האחרונה זה מה שאתם רואים כשאתם עוברים את סף הדלת, העבודה הזאת של אבינועם שטרנהק, שעשויה מעצמות בעלי חיים, והיא כל כולה, זה עבודה ענקית בגודל של בערך 4-5 מטר, כן, אתם רואים למשל, החלק העליון זה רגל של סוס, והיא כולה מחאה כנגד השימוש שעושה האדם בבעלי חיים. אז זהו, זה מה שפחות או יותר מחכה לכם, אני מקווה לראות אתכם במפגשים הבאים. חלק מההרצאות שלנו יהיו כמובן בשפה האנגלית. יש גם כמה מרצים ישראלים שהביעו התעניינות להרצות באנגלית. אני אשמח אם אתם או בהערות או תכתבו לי במייל אם אתם מעוניינים בזה. זה פשוט משום שיש אורחים מחול שמבקשים גם להצטרף. המרצה הראשון שלנו היום הוא, כפי שאמרתי, פרופסור מיכאל פינקלטל, והוא הולך לדבר, הכותרת של ההרצאה שלו היא מהמחווה לים האדום למחווה למרסל ינקו. מיכאל, אתה מוזמן לפתוח את המיקרופון ולהכניס אותנו לעולמך. תודה רבה. הנה, פתחתי. שומעים אותי? אני מניח שכן. קודם כל, כששמעתי, כשראיתי את הפתיחה של רעיה, אמרתי בעצמי, עכשיו המאזינים הצופים שלנו יודעים כבר את הכל. גם על ינקו, גם על דדה, גם מה זה דדה. כל מה שאנחנו נעשה בחודש וחצי הקרוב, בשאר ההרצאות, זה מעין זיל גמור. אנחנו נדסקס סביב הנושאים האלה שהוצגו היום. אני צריך להתחיל בשטנז הזה, שאני ארצה גם בעברית, וגם באנגלית, זה לא מקובל, פחדנו קצת מהדבר הזה. בסוף, אני הייתי רוצה שכולם יבינו שזה לא בא מתור זלזול חס וחלילה לציבור שלנו, אלא להפך, מזה שרוצים לעזור, גם הייתה לנו בעיה פה, כיוון שהציבור הזה הוא מאוד לא הומוגני, ואנחנו לא ידענו בדיוק מה לעשות, יש לנו אורחים מחוץ לארץ שרוצים לשמוע את ההרצאות ולא יודעים עברית או לא מבינים טוב עברית. מצד שני, יש ישראלים שאולי מתקשים קצת עם ההרצאות באנגלית, ואז לא נעשה הרצאות שטנז, אני רק אצטרך להגיד כמה דברים כדי להסביר את כל הדבר הזה. וכדי לא להמשיך להאריך את הדיבור בעניין הזה, אני אבקש את יובל שנתחיל לראות את המצגת שלי ואתם תראו תכף איך זה יעבוד. So, זאת הכותרת, תכף אתם תראו מה המשמעות של הכותרת הזאת. יש בינינו כאלה שיודעים מה הסיפור של הומאז' to the Red Sea, אבל תכף אנחנו נעבור על סרטון וידאו ואז אתם תראו פרטים בעניין הזה. ועכשיו נעבור לשקף הבא, וכאן אני אעשה סוויץ' לאנגלי. כדי להסביר גם לאלה שעד כה הבינו את הכל, על מה עומד לקרות.
כפי ששמעתם, מי שהיה אמור לפתוח היום את הסדרה הזאת של הרצאות במסגרת היוזמה המשותפת בין המוזיאון דדה לבין אוניברסיטת הנגב באר שבע, אנחנו היינו אמורים לשמוע באמת, כפי שהמתחייב בעצם, כפי שההיגיון מחייב, הרצאה על המקורות, מאיפה התחיל דדה, מה זה דדה, וזה מה שהיה צריך לעשות דוקטור נאומן. ועכשיו באמת אני עובר לאנגלית. So I just said in Hebrew, and I will repeat for those who don't understand Hebrew and they watch us now, that initially Dr. Nauman was supposed to start by presenting Dada, by explaining us what is Dada, what was the history of Dada. So the title would have been Dada in Zurich, and that made a lot of sense. Unfortunately, he couldn't come today, couldn't be present today. So we tried to save the situation, and my task is to present a few things about the basics of Dada, so you will understand the logic of the whole story, but without getting into the details, and Francis hopefully will be at the end of the series and give his talk on June 22nd. For those who would be bothered by me talking in English, I just want to say that it will be, as we say in Hebrew, Anglit Kala. So slowly and hopefully very clearly. Ashab, we can go to the next slide. Yuval, we can go to the next slide. Yeah. So, in fact, I want to, let's go back, I didn't finish. I will tell you each time when to move the slides because you are the one in control. So, Francis Nauman was in Israel in November 82, towards the end of 82, and met Marcel Janko. And there's an extremely interesting interview he took. It's one of the last ones which he gave, which was published. You can see there the exact coordinates of the story. But what I wanted to say from the beginning, and this is a very important point. Marcel Janko was a painter. He was an architect. He was a public figure. And you will hear talks about all these aspects. But what is very important is what he said in this interview, and this was towards the end of his life. Our principal idea was to make art responsible to art and to culture. So there's no culture without society. And therefore, the artist is not somebody who sits there and paints paintings or does all kinds of other things. Today, it's not only painting paintings, but in any case. So that was one important point. And from the very beginning, that was his idea. And I would encourage you to, as you listen to our talks in the coming weeks, think all the time about this thing. Marcel Janko had this idea from the very beginning, and he realized this thing in his works in his entire career. And may we go to the next.
חושבת שהתנתק לו האינטרנט. I said that I'm sorry, it was a glitch somewhere on the road. So the what I wanted to show you and to complete this presentation, to further add to this presentation, is this few things which Dada said about, which Marcel Janco said about Dada, in a book which was published, as far as I remember, in 1975. It was written for a public who knew all about Dada, really, an European public. But he says a few interesting things. For instance, he says, no Dadaist will ever write his memoirs. Be'ivrit, Dadaist אף פעם לא יכתוב זיכרונות. אין היסטוריה של דדה. There's no דדה history. So that's a strange statement. But then he adds a few more things, as you can see and read there, and he explains, in fact, himself. And what is very important is look at the last point on this list. He shows he's extremely conscious of the impact which Dada had, but also he says, don't think about those painters and artists you heard always in connection with the Dada movement and everything which came after that. Look at what he says there. I suggest conferring the title of Dadaist to such great men as, and I will let you read carefully. Of course, Janku had also always a little bit of humor in what he said. You see there the name of Napoleon also, and in a way, looking at the politics and at what's happening in this world, he was also a little bit of a prophet. Napoleon, he said, then was also a Dadaist. All right, so at this point, I think I said a few things. I explained why I will ask you though, Yuval, to show us the next slide also, in order to show you how complicated, what happens now? Yuval, can you show us how complicated, the next slide? Well, look, we can get started. I see that you put on the this video, right? Yeah, let's get started. Can you see the video? Okay. Yeah, get started with the video. Last year, the Dada Janku Museum at Ein Hod celebrated Marcel Janku's 120th anniversary. Janku, who arrived to the Holy Land in 1941 from Romania, became famous as an artist much earlier due to his involvement with the Dada movement in Switzerland during the First World War years. In February 5, 1916, Hugo Ball, poet and former anarchist, philosopher and theater director, opened together with his future wife, Emmy Hennings, Cabaret Voltaire. I would like just to say something here because we talk a lot about Dada. Dada, and we didn't give you the history of Dada in 1916 and after that. There are a few persons who were involved, and of course the one who opened the Cabaret Voltaire in Zurich in 1916 was Hugo Ball. There were many others, and in the following, you will see a few of those actors
We will go through this this video, but I will come back to explain a few things meanwhile. Okay, so we can continue now. One Spiegelgasse in Zurich, which will become the birthplace of the Dada movement. In a press announcement in a local paper, one could read that a group of young artists and writers got together to establish a center for artistic entertainment. The same day, Hugo Ball noted in his diary, the place was full to bursting. Many could not get in. Later on, Marcel Janco will render the atmosphere in a famous painting, reproduced several times. In 1916-17, he was not only a decorator, interior designer, creator of masks used in theatrical representations and poetry readings, but he also authored a variety of drawings, collages, illustrated Dadaist manifestos. Many of his creations became trade names and were later used extensively in various branches of Dada, the most famous of which were the Paris and Berlin ones. After his return to Romania in 1922, and until the year he left for the Holy Land, Marcel Iancu was known first as a promoter of a sui generis constructivist brand, which followed and to some extent replaced the Dadaist phase of his artistic activity, and later as a pioneer of Bauhaus urban architecture in Bucharest. The curator of the exhibition Homage to the Red Sea, Miss Raya Zomer Tal, has chosen to mark this 120th anniversary in her own voice in a way that makes it possible to link Janku's works to the contemporary artistic practice. In the text accompanying the exhibition, Miss Zomer explains that she distributed dozens of offset prints of the painting The Red Sea from the artist's estate among contemporary artists, and these artists were asked to create something out of and influenced by this painting. They were given no limitations regarding size, technique, or artistic language. The mentioned work was painted by Marcel Janco active long after the birth of the Dada movement. Meanwhile, he visited the German Expressionism, invented his own constructivist version, as I've said, was influenced by theories developed by the Bauhaus school and very much by Kandinsky. Which of these influences can be uncovered in the Homage to the Red Sea, we ask ourselves? Perhaps above and beyond all these influences, contemporary painters will discover a Janku inspired more by the lights and the colors of the Mediterranean and the Red Sea than by constructivism and expressionism. Still, walking across the spaces in which a wealth of works were exposed, 34 artists, 34 Israelis and 3 guests from abroad who created their works while they were at Ein Hod, one could not help constantly looking for the Dada influences. As Ms. Zomer observed, most of the works were created by disassembling and destroying the original work in the spirit of Dada. So, what is the spirit of Dada? Was it just another avant-garde movement among many? Did it promote radically new literary and/or artistic modalities? Was it political? Or perhaps it was only an immaterial spirit which animated writers, poets, painters and musicians at a given moment in a well-defined historical context?
Was it a European phenomenon? But then, what about Dada in New York before Dada in Zurich? All the founding fathers of the Dada movement had a former history. Marcel Janku, born in 1895, was very much influenced by the symbolist ideas while editing with Tristan Tzara and others already in 1912 a literary artistic journal entitled Symbolum. Moreover, before traveling to Switzerland, he was taught the art of pictorial composition and color by Josef Issel, himself schooled in a post-impressionist France. In addition to each one's past histories, influences, and interferences, among the Dada group members will mark all of them. We need to keep all this in mind when we watch Janko's later works, and also when we look for signs and traces of his influence on other contemporary artists' work. Indeed, it was quite obvious that the cubist techniques, various kinds and techniques of collage, the mask, various expressionist tendencies and colors were all present in the works exposed. Thus, a first glimpse at Nir Dvorai's housing complex flashes through our minds immediately the word cubism. In a discussion with the author, he acknowledged this cubist dimension of some of his works and his knowledge of the works of Janku far beyond the homage to the Red Sea. Doron Fischbein's Untitled One makes us think of Janku's masks from the Cabaret Voltaire period, while Untitled Two suggests the architectural dimension of Janku's artistic works. As we already mentioned, the art of the collage was developed by Dada artists and Janku was one of its main promoters. Dror Karta's collage is reminding the master's search for the three-dimensionality as well as the practice of using unartistic objects found in the immediate surroundings of the artist. Tali Navon migrates from daylight colors to a nightly panorama suggestive of the homage painting, adding in her video presentation a new and surprising characteristic, that of the kinetic, dynamic collage. Her drawings move within the frame painting and bring it to a bright white ending. Finally, Avner Scheer's installation, which dominated the exhibition, makes us think about Cabaret Voltaire and wonder if Marcel Janku did not build something similar, view his exceptional instinct for the color, the structure, and the tension, but also the harmony which can be established between the two. Witness some of the home interiors in a few remaining Janku buildings in Bucharest. Nachzor la presentation. We go back to a few more slides in order to complete and explain a few things in this introductory talk. So if we go to the next view graph, I want to point out here one interesting thing. It's not a Dadaist joke. I introduced this picture at this point not to make a Dadaist gesture. What you see here, there are three very important people related to Dada in a way, or I should say in more than one way. In the middle, this gentleman is Trotsky. I hope everybody knows who was Trotsky. In Mexico, this is a picture taken during the visit of the gentleman on the right-hand side, who is André Breton, the person who was
the leader and the founder of the Surrealist movement, which came out directly from Dada. And on the left-hand side, you see a very famous Mexican painter who was, in fact, and here I don't want to go into details, involved in the assassination, sometimes later, of the same Leon Trotsky in Mexico. Now, Dada is very complicated to discuss because, and this, for me, this image is Dadaist, not of course artistically speaking, but it shows you how complex the analysis of a movement like Dada is. And I'm not going to go into the discussion, what's the difference between complicated and complex. I will leave you with this hint. Let's go to the next view graph. And okay, this is part of the same play with complex and complexity. What you see there is Salvador Dalí photographed from the fellow down there on the left. The lady is the famous Gala, and his wife, and the person who really made Salvador Dalí into Salvador Dalí, we know. And that again shows, I wanted to hint at the complexities of the analysis of those things beyond just looking and saying, wow, it's really very, very interesting. The next slide. In the next slide, can we have the next one? מיכאל, איבדנו אותך? Well, here I brought this one just to show you that explaining paintings by Marcel Janco, or a painter of the at this level of complexity, is a very if not futile entirely, but it's a very complicated issue, and you will hear many things about understanding this kind of painting during the next conferences, but presentations. Just remark the title of this painting is from 1930, before he came to Israel, and it's called Visiting Victor we lost again. I hope I can be heard. Am I heard? כן, שומעים אותך, אבל מדי פעם אתה נעלם. יש כנראה בעיה באינטרנט. אני לא יודע אם זו בעיה באינטרנט. זה בעיה בקונקשן ברגע שעוברים משקף לשקף. אולי אני הייתי צריך לעשות את זה, היינו צריכים לעבוד ב-share screen, ואז אני הייתי עושה את זה, אולי אפשר לנסות לעשות את זה יותר טוב ככה. בכל אופן,
כאן אני אנצל את ההזדמנות ואני אגיד בעברית לאלה שלא מבינים מדוע הופיע הסלייד הזה. זה מסובך להסביר תמונה כזאת. גם אם אתם לא יודעים מי זה היה ויקטור בראונר, צייר, גם עם מוצא רומני, מאוד חשוב בתנועה הסוריאליסטית וכך הלאה, מיכאל, אני מבררת, הבעיה היא אצלך, אולי תנסה לסגור את הווידאו ואז זה ישפר את איכות הקו, לפחות נשמע אותך. מיכאל? הקו עובד, יש פה איזו בעיה שעוברים משקף לשקף שמפסיק משום מה את השידור. אפשר לעבור הלאה? מיכאל, זה יובל, זה לא קשור לשקף. אם תחבא את המצלמה, זה יצרוך פחות אינטרנט, ואז זה לא ייתקע. סליחה? אני אומרת שאם תחבא את המצלמה שלך, אז זה לא ייתקע יותר, זה ייתקע פחות. את המצלמה שלי? כן. זה קשור לאינטרנט אצלך, כן. אורייט. אז היינו צריכים לעשות את זה מלכתחילה. אוקיי, עכשיו אפשר? אפשר? כן, בבקשה, עברתי שקף. אתה רואה? לא, אני לא רואה שעברנו שקף. אנחנו נמצאים באותו מקום. אוקיי, עכשיו עברנו. מכיוון שקודם הראיתי לכם את התמונה הזאת המוזרה ושקשה להסביר אותה, ומכיוון שאנחנו לא מדברים עכשיו מה זה... אפשר לעבור לשקף הבא? אוקיי, טוב, בשקף הזה שמתי סימן שאלה, בואו לפני שנאבד את הכל, let's go to the next one. פה יש, רציתי להראות לכם את השקף הזה, I wanted to show you this, in order to show how difficult is also sometimes to date works by Marcel Janco. I found this drawing by Marcel Janco. It's the drawing of a figure of the art world in Romania
the name is over there. The date which can be seen on this drawing is 1942. And at that moment, Marcel Iancu was already in what it was at the time, the Mandatory Palestine. Can we go to the next one? All right, so now it works. Here you see this very interesting kind of collage. A great contemporary artist in France, Michel Sefour, he brought up this issue and he said, Marcel Iancu produced all those fantastic things which were three-dimensional collages in 1916. Where are they today? Asked Michel Sefour a couple of years ago. Next slide. You see two examples of this kind of three-dimensional collages, which Iancu did in 16 and 17. Next one. Another mystery is a painting like that, which is dated 1928. I put it here. I think Raya, I don't remember if she showed it in the end or not, but this is another kind of mystery which we should, or a fact we should talk about. It's dated 28. In 1928, Marcel Iancu was already in Bucharest for a number of years, was very active in Bucharest. And the question is, was he in Paris? Yes, probably he was in Paris. He was even in England. I found somewhere a letter in which he was talking to somebody we wanted to visit during a visit in England. But in any case, keep in mind, when you will think about his paintings and his works, there are at times problems with the dating. So that's another reason to keep doing research on Iancu's works. Next slide. מיכל, אני יכולה להגיב משהו על זה? כן, בוודאי, בוודאי. אני חושבת שדווקא דוגמאות שנתת, התארוך לא ממש משמעותי, משום שיאנקו הרבה פעמים חזר גם לפורטרטים של ידידים שלו מרומניה, הוא המשיך לעשות את זה גם בשנות ה-70 וגם בשנות ה-40, וגם גני לוקסמבורג, יאנקו לא היה אומן שלוקח את הפלטה ויושב עם כאן ציור באמצע גני לוקסמבורג, הוא חזר לדברים האלה שוב ושוב, ככה שבמקרה הספציפי אני לא בטוחה שיש פה בעיה בתיארוך, זה עבודה שנעשתה לאחר שיאנקו חזר מהשהות הידועה שלו בצרפת בראשית שנות ה-20, ואני לא חושבת שפה קיימת בעיה, לפעמים יש בעיות בתיארוכים, זה נכון, אבל זה נע בתוך אותה תקופה, אז העבודה הזאת עדיין שייכת לתקופה לפני שהוא עלה לארץ ישראל. האחרונה. כן, כן. בוודאי. That's not okay. So I will be, because everybody understood that in Hebrew. Let me just say two words about Raya's point in English, and that is why you see this slide now. It was very good that you intervened here because it's very relevant. The business of dating a painting is important from many points of view. We can start with what you just said. Iancu, as many others, used to change dates, go back and forth in time for different reasons. But those who do research, those who try to explain the work of a person, they have to at least to know that and to make this point has to be made clearly. Perhaps we should have a list of those things. And the reason for that is that, and in fact, that is what I wanted to say even before Raya intervened here. Look at the timeline after Zurich for Marcel Iancu.
it's very relevant when something was done. Between 17 and 18, he was mostly in Switzerland. He finished his studies of architecture. In general, between 18 and 22, he moved around in Europe. In 22, he returns to Bucharest with a degree in architecture and begins this huge work building in Bucharest. And then till 41, he has lots of activities. I won't go into detail here. I will only single out one point. In 1924, he's organizing in Bucharest an exhibit which Bucharest never dreamt of. Look at the names which are there. First are the names of the famous guys like Arp, Paul Klee, Hans Richter, and so on and so forth. I didn't put all the names because that's not my point. My point is that in addition to those very famous already by that time, people who arrived for the first time to Bucharest for the Romanian public had the opportunity to see those the works of art in 1924. But he promoted others. And look at the names. There's the same Victor Brauner, which you have seen before, Artur Segal, who was obviously more famous in Europe than it ever was in Romania. Maxi, Mati Stoic, and many others. And then we know that from 42 to 48, he lived in Mandatory Palestine, and after that, after his death in Israel. So the dates are important from very different subtle points of view. It's not a catastrophe if he antedated or postdated, but for instance, if somebody will say, well, Marcel Iancu never made it to, how could he make it to Palestine in 1941? Look at the stamps at this place in Bucharest, you can see clearly a drawing by Marcel Iancu, and they say it's from indeed 1942. So it's a small detail, but in some context can be important. Let's go to the next view graph, and we are coming close to closing this introduction. This last one is in fact a manifesto, the Retro Dada Manifesto, published by Mackenzie Work in July 2017. And I close with that for two reasons, basically. Three reasons. One is to make the point that such a series of presentations, conferences, as we and organized here is very important because it's of real actuality. The organizers didn't say, well, Iancu is important. This Mackenzie Work said it independently 100 years roughly after the Dada movement started. But notice also, look at the style of this first statement there. Look how much of actuality this is also. I'm not going to reread it. And then look at the names, which are very important there. There are many, many important actors in this story. And finally, and this is I wanted to point out, and with this I will conclude my presentation. Mr. Mackenzie Work in July 2017 says it clearly, very as kind of with a great regret that the European art, the art kind of lost something because Marcel Iancu returned to the Orient. This is in itself, the statement is a starting, could be a starting point for a lot
of research, and the Dada Museum in Ein Hod is really trying to do this kind of research. And of course, we cannot go further on this point at this moment. So thank you very much, and sorry for this few particular. תודה רבה לפרופסור מיכאל פינקנטל. שומעים אותי? אני רוצה להעיר דבר נוסף, שאנחנו לפני כמה שנים, בעקבות מחקר, ערכנו תערוכה שקראנו לה Late Dada, ואנחנו התמקדנו בצורות גיאומטריות מסוימות שיאנקו יצר החל מתקופת הדאדה. מיכאל הציג פה את הדוגמה של תבלית הגבס, וזה באמת צורה ששייכת לתחילת המאה, ועד באמת העבודות המאוחרות שהוא עשה, שגם בחלקן מוצגות אצלנו במוזיאון, בכל מיני טכניקות. אותן צורות חזרו גם בכתבי העת שהוא הפיק ברומניה, וגם בשטיחי הקיר שהוא עשה, וגם בתבליטי הנחושת, ואפילו בתבליטי הזהב שהוא עשה בסמוך למותו, ככה שאצל ינקו הצורות חזרו, ובהחלט יש מקום להרבה הרבה מחקר, ואנחנו משתדלים לעשות את זה כמה שאפשר. אם יש איזה שהם שאלות, זה הזמן לשאול, ואם לא, אז זה הזמן להזכיר לכם שההרצאה הבאה הולכת לחשוף סיפור שאפילו אני סקרנית לשמוע בנושא האלפאבית, הפורמל אלפאבית. אני רק מכירה את הצורות האלה של האלפאבית שיאנקו יצר. זו הרצאה באמת מאוד מאוד מיוחדת של חוקר מהמכון של האדריכלות בבוקרשט. אז אם אין שאלות, הכישורית שהשתמשתם בה היום טובה גם לשבוע הבא, ואני מקווה לחזור ולראות אתכם ביום שלישי הבא, בשש בדיוק. ותודה לכולכם, להתראות. תודה רבה.